לדבר בלי האות א' או האות י', האות י'. כי ראית סרטון מילים בלי י'? לא, סתם כי נראה לי יותר קל, כי בה' ב-א' יש יותר מילים ב-א' בשפה העברית, אז המוח שלי הוריד את זה מאוד מאוד מהר, ב-י' פחות, ואז אמרתי, זה עדיין ישיר את אותו ההגה, אבל בצורה אחרת, אז... כן, כי יש מילים בלי י', זה סרטון מאוד מפורסם. אוי, אז תשלח לי. שאומרים נגיד פלייסטיישן. אני אקרא לי חלי. רובי לזר. גדול. מגניב. פצצה, אהבתי. אז נשלח לך את זה אחר כך. זה מעניין. מפורסם. נונסנס טוטלי. ו...